ישנה אמרה של האדמור מקוצק, היא אמירה ידועה מאוד מאוד, שהאדם צריך להחזיק בכיס שלו שתי פתקים תמיד. שתי פתקים. באחד כתוב, כי בצלם אלוקים ברא את האדם, בשנייה כתוב, אנוכי עפר באפר. שני פתקים אצלו בכיס אונליין תמיד, הפתקים האלה בכיס שלו. למה? אם אומרים לבן אדם, אתה צריך להכין שיעור. בוא, אתה נמצא במקום מסוים, בוא, תקים שיעור. הלכת לגור בנצרת אלית, מה אתה עולה בנצרת אלית? כנס שם למטה לבית הכנסת, תמצא שם כמה אנשים מגיעים כבר בשש לבית הכנסת, ככה מגיעים למנחה רק בשבע, יש אנשים שכבר באים בשש, גמרו, חרפו כבר משתיים עד שש, באים לשאול מה קרה, מה הולך, איך, כנס אותם בית הכנסת, תכניס חמישה אנשים, תח להם אין יעקב, תתחיל לספר להם סיפורי צדיקים, נצח נצחים, תקים שיעור. אני אקים שיעור? מי אני? אני יכול להקים שיעור? אני יכול להקים שיעור? מה בדיוק? בקושי אני קמתי משפחה, אני יכול להקים שיעור? לא משלי. התורה אמרה, מה נוכי אפר ואפר? ראית פעם אפר ואפר מקים שיעור? שום פנים באופן לא. קיצר, פעם אחת מישהו דורך עליו. דורך עליו, פוגע בו. אתה יודע במי פגעת? במי? באלוקים. למה אתה אלוקים? הוא אומר, כן, אראה לך פתוב בפתר. בצלם אלוקים ברא את האדם. אני בצלם אלוקים, פגעת בצלם. אמר אדמור מקוצק, אדם צריך להכניס שתי פתקים. למה? אומרים לך להקים שיעור, מה? אני יכול להקים שיעור? תוציא את הפתק, בצלם אלוקים ברא את האדם. קדוש ברוך הוא ברא עולם, אם הוא ברא עולם, אתה יכול לברות שיעור. לא ביקשתי ממך. בצלם אלוקים ברא, שיעור אתה יכול להקים, ארגון חסד אתה יכול להקים. אני יכול לעשות בבית גמח של כסף, של מוצצים, אני יודע מה, של שמן למרוח על שושנים. אתה יכול לעשות, אתה חזר מה לעשות, אתה יכול להקים, אין אחד שלא יכול להקים משהו. כל אחד יכול להקים. אומר, אז זה תוציא את הפתק, אתה הולך להקים, בבקשה, בצלם אלוקים. מישהו דורך עליך? איזה פתק תוציא? אנוכי עפר ואפר. אבל מה הוא דרך? מי אני, מה אני, זה גורניש מגורש. אמר הרבה מקוס, הבעיה שכולם מחליפים את הפתקים. כל הזמן מחליפים את הפתקים. שפוגעים בך, אלוקים, שדורכים, שרוצים להקים שיעור, ומה אני, כולו עפר ואפר. אומר, כל אחד סדה את הכוחות שלו. מה הכוחות שלו? תדע לך שאתה ראשית וקדם, אתה קדם ואחרית. תדע לך שכל הכוחות שלך, יש לך מצד אחד, אתה ראשון למעשה בראשית, אתה מהקדוש ברוך הוא, אתה נשמה, אתה חלק אלוקה ממעל, זה הדבר שבצלם אלוקים ברא את האדם. ומצד שני תדע שאנוכי עפר ואפר, תדע שאתה נמצא בחלק הכי נמוך.